וזה פשוט ממש ממש מרגש. אז עכשיו נכנסת אלינו אומנית מדהימה, שקוראים לה בת סביר, והיא, הקליפ שלה, של השיר שאנחנו עוד מעט נשמע, כבר נכנס לערוץ המוזיקה של הרדיו החברתי הראשון החברתית, והנה אנחנו נקבל אותה אלינו. שלום לך, בת סביר. שלום. איזה כיף שאת פה. איזה כיף להיות פה. טוב, אפשר להגיד, אפשר להגיד שאת מאוד מאוד מוכשרת, ובואי ספרי ככה בקצרה, תני בריף על מה שאת עושה, מה שהביא אותך למוזיקה הזו. אני כרגע בקרוב מתחילה לעבוד על איפי, אוקיי. על חצי אלבום. זה בדיוק הפירוש למי שלא הבין. התחלנו כבר לעבוד על איפי. כן. אנחנו עובדים על איפי. אוקיי. וכרגע עובדת בחומוס אליהו, נהנית מהחיים. הביא לך חומוס פה. כן. והשירה, ממתי התגלתה אצלך? ממתי גילית אותה? זכור לי, הפעם הראשונה שהופעתי, זה היה בגיל 12. זה לא מסודר. ראיתי מישהו שר ברחוב ואמרתי לו, היי, אפשר להצטרף? איזה יופי. ושרתי איתו, וזה היה מטורף, כזה, כל הגוף שלי רעד, והתרגשתי ברמות. איזה יופי. ובגיל 14 כבר התחלתי להופיע כזה טיפה יותר מסודר. יפה. תגידי, ספרי לי קצת על להדליק את האש. על השיר הזה, על הקליפ. אתה תספר לי? שאני אישית ארוס עליו. שיר אדיר, אדיר, יש לו קצב. אני אפילו זוכר אותו, להדליק את האש. וואו, אתה מבין מה אני אומר? אם מישהו זוכר אותו, והוא שמע שם באותו רב, תקשיב, יש לנו ב... 35 שירים. לא, לא קשור לזה. הרי הוא בערוץ המוזיקה שלנו, ויש לנו שם איזה 150 קליפים שרצים בלופ. וואו. ואני זוכר אותו... דרך אגב, כל מי שבאמת רוצה... שניכנס לפלייסטים, אז אני אומר פה, כדאי מאוד לעשות קליפ מילים. נכון. לא חייבים להשקיע בקליפ וידאו גדול, אלא קליפ מילים יפה. מילים רצות. מי שרוצה, אנחנו נעזור לו גם. ואז עוז שם, יש ערוץ של קליפים. נכון, נכון. תוכנים את הקליפים שם ברדיו, וזה כיף גדול. אז אתם רוצים שנצפה בקליפ? בואו נדליק את האש. יאללה, נדליק את האש. אני ממש מתרגש, כמו שאומרים, זה חרוז יצא לנו. כן. יאללה. משאיר לי מקום, דוחק אותי לתהום, לעוד חלום, בלי יכולת לנשום, אפשר רק לרשום ולרשום ולרשום. ולבסוף הלילה יבוא, כל מה שליבי אבקש זה להדליק את האש, כדי שגם בחוץ יהיה רועש. שהרוח תשרוק באוזניים ולבסוף הלילה יבוא כל מה שליבי אבקש זה להדליק את האש כדי שגם בחוץ יהיה רועש ובין המנגינות אל השברים אל המילים אל האדמה נפילה אל הרישוש של העלים צוחקת ושוחקת את הדיסקים אצלי בראש שלא אביע אילו שדים ופיות ושטויות באו אצלי בדלת לנקוש ולבסוף הלילה יעבור כל מה שליבי אבקש זה להדליק את האש כדי שגם בחוץ ירוש בין המנגינות אל השברים אל המילים אל האדמה נפילה אל הרשוש של העלים רוצה לתת ים גואש בלי שקט רועש ככה מתפלק לי עוד יום לא משאיר לי מקום דוחק אותי לתהום זה שיר מדהים, אני רוצה להגיד לך, הקצב שלו הוא קצב מהמם.
תודה רבה. אז קודם כל... זה צריך להגיד תודה לרומן גרין, שאיבד ופיק אותו, ולרובי. כן, אוקיי.